שלום וברוכים הבאים לסינמה 4D טוטוריאלס. היום אנחנו נלמד איך למדל כוס בעזרת הכלים שלמדנו עכשיו, שלמדנו בשיעורים הקודמים. נתחיל. נעבור למבט right על ידי לחיצה על F3 ונלחץ על החץ הכתום הזה, על הציור הכתום, ונבחר בקיוביק. ניישר את המבט. אנחנו הולכים בעצם למדל חצי כוס, ואתם עוד מעט תבינו למה. חשוב מאוד להיות מאוד מדויקים בתלת ממד, לכן אני אעשה את זה עכשיו דרך הקורדינציות. ניצור פה שקע. בהתחלה זה יהיה לכם קשה, אבל לאט לאט אתם תתרגלו ויהיה לכם יותר קל, הרבה יותר קל. אז ככה, עכשיו אנחנו ניצור בעצם את העובי של הכוס שאנחנו רוצים. נבנה את הרגל שלו. אתם לא ממש תבינו, אתם לא ממש תהיו רגילים לזה, אבל אני מבטיח לכם שאתם תבינו את זה לאט לאט. תסמנו את הקורדינציות המדויקות שלכם. אז ככה, יצרנו פה חצי כוס. יצרנו פה חצי כוס. והסיבה לזה היא שאנחנו רוצים לעשות לזה אנחנו רוצים לעשות לזה left narps. באחד השיעורים הקודמים למדנו על extrude narps, כשיצרנו את הצורה הזאת מהספליין. בשיעור הזה אנחנו נלמד על left narps, שזה נמצא בקבוצה של ה-narps בכל השישה האלה. עכשיו, כנסו לעיגול הזה עם המרובע ולחצו על left narps. תגררו את הספליין מתחת ל-left narps. תלחצו F1 ונעבור לפרספקטיבה. והופה, אנחנו רואים פה את הכוס הקטנה שלנו, אבל אפשר לראות שזה מאוד מאוד צר. זאת אומרת, זה יכול להישבר מאוד בקלות. לא בתוכנה, אבל זה יכול להישבר. אז נעבור למבט הנקודות. ואפשר גם למדל את זה דרך התלת ממד. שזה בעצם קצת לפעמים זה יותר נוח. רק צריך לחפש פה את הקו. וכן. אז ככה, יש לנו את הכוס, אבל אין לנו את החומר של הכוס. זאת אומרת, אין לנו את הזכוכית. אז יוצרים זכוכית במספר שלבים. יוצרים מטריאל חדש, והצבע שלו, תעשו אותו לבן לגמרי.
אפשר להוסיף לו טרנספרנסי, רצוי להוסיף לו טרנספרנסי. נוסיף לו גם רפלקשן, כי יש לזה בעצם קצת רפלקשן. ובטרנספרנסי נוסיף 1.2 רפרקשן. זה בעצם שובר את קרני האור. בספקטטולר תעלו קצת את כל מה שפה כדי ליצור משהו יפה כזה, ונוסיף את המטריאל על הלף נרפס, לא על הספליין, על הלף, ונרנדר. לי יצא את התמונה הזאת. עכשיו אפשר להוסיף רצפה, למרות שכן, נוסיף רצפה, פלור. אני הוספתי את ווד 002 למועדפים. חפשו את העץ הזה, זה עץ מאוד מאוד יפה. הוספתי לו תאורה. וזה מה שיצא לנו. להתראות במדריך הבא.